פרק כ"א, פסוק כ"ב. עיר גיבורים, עלה חכם, ויורד עוז מבטחה. בפשט ממש זה סתום וחתום. מה הפירוש? איזה עיר גיבורים, איזה חכם, מה הוא הוריד? אומר הגרא, מהעוז שבמבטחה, כלומר המובטח מובחר שבמבטחה. הגרא אומר, יש כאן שתי מילים בעלות אותו מובן. זה כמו כפל של אחד בשנייה, בריבוע. עוז זה גבוהה, מבטח זה מבצר, זה גם מסמל מקום חזק. עוז מבטחה פירושו המקום הכי הכי מוגן. הכי הכי מבוצר. זאת אומרת, החכם הוא יכול להוציא מעיר, מהמקום הכי, מהבונקר, הכי מוגן את מה שהוא צריך. מה זה? ואמרו רבותינו במדרש שמות רבה, עיר גיבורים זה השמיים, ששם גיבורי כוח עושה דברו. איפה יש הכי גיבורים? בשמיים, מלאכים, גיבורי כוח. ושם זה באמת מקום מובטח, סגור. אף אחד לא יכול לגשת לשם. עלה חכם זה משה. שמשה הרי קיבל הכי הרבה חוכמה. ממתת שערי חוכמה קיבל. כמעט חצי מחכם, גם חלק גדול של החמישים. לא כול. רק משה קיבל את זה. אפילו שלמה לא קיבל, אומר מהר"ל, ממתת שערי בינה. רק משה. אז לכן הוא החכם הכי גדול בהיסטוריה. ויורד עוז מבטחה, זו התורה, שהמובחר שהכל משתוקקים אליה. וגם היא נקראת עוז, כמו שנאמר, תהילים כ"ט, השם עוז לעמו ייתן. ונקראת גם בטח. כמו שנאמר בתהילים, ושומע לי ישכון בטח. אם כן, התורה הקדושה נמצאת גם עוז, ותראו, העריך בזה הרבה, הרמח"ל, בקונטרס קטן, שמופיע בהרבה ספרים בסוף מסילת ישרים, שנקרא דרך עץ החיים. שהוא מסביר שם בעריכות למה התורה נקראת עוז. והיא נקראת גם בטח. אז זה הפירוש, זה המקום הכי בטוח בעולם, בכל הקוסמוס, זה השמיים. אין לאף אחד גישה לשם. והיהלום שבכתר, זה התורה. שאין בכל העולמות לקדוש ברוך הוא דבר יותר יקר מזה. ולמרות זאת, משה הצליח לקחת את זה מהמהלכים, כמו שכתוב בגמרא, המהלכים התנגדו. מה לילוד אישה בינינו, מה בא לקחת לנו? ולקח. ועוד פירוש, עיר גיבורים זה השמיים, עלה חכם, כל חכם וצדיק, לא משה, עכשיו תקשיבו טוב. כל חכם וצדיק עולה בכל לילה ולומד שם, בשמיים. ויש בהם צדיקים גדולים שעולים אפילו בהקיץ וביום, כמו הנביאים ורבי נחוניה בן הקנה, ורבי ישמעאל בן אלישע, וכל אחד הוריד זאת מבטחה, מובחר שבמבטחה. כמו ישעיה הנביא שהביא הקדושה, יחזקאל לוי, ברוך כבוד השם ממקומו. כן, הגרא כותב במקום אחר כאן במשלי, בשביל מה באמת נבראה השינה? בשביל מה יש מציאות כזאת של שינה? ושמא נחשוב שבן אדם עייף הוא צריך לישון. לא, ממש לא. גם אם בן אדם שוכב בבית חולים, גם בן אדם בריא, נחבר אותו לאינפוזיה, הוא אפילו לא יתאמץ לאכול. נחבר אותו למכונת חמצן, שהנשימה תהיה במינימום מאמץ. קיצור, בן אדם שוכב, במיטה לא צריך לאכול, לא צריך
הוא יושן. מגיע זמן, הוא נרדם. למה הוא נרדם? אתה לא יכול לנמק את זה, אין לו עייפות פיזית, הוא לא מתאמץ כלום. אומר הגרא, הסיבה שבורא יתברך ברא את השינה, כדי שהנשמה תעלה למעלה ללמוד תורה. זאת המציאות. והגרא, כידוע, הוא איזה פעמים פלט את זה בעצמו, שהיה עולה בשמה שלו בשינה למעלה ולומד תורה. וזה התברר איזה פעמים, כמו שאמרתי, מפליטת פה. פעם מסופר לסיפור מוסמך, מוסמך, זה לא ספורים. חיים וולוז'ין כותב את זה. שבבוקר ראו שהוא עצוב. תמיד הוא היה בשמחה גדולה. משהו קצת עצוב. ושאלו אותו מה זה, עצוב. אז הוא אמר שבלילה הוא למד על הפסוק עלו זה בנגב, תראה מרגלים, עלו זה בנגב, יותר מ-2,000 פירושים. וברוב השמחה, בבוקר שהוא קם, הוא רצה לסדר את זה בראש. אבל לפי דעת הגרא בשולחן ערוך, אסור לאחר בדברי תורה לפני ברכת התורה. אסור. לפי דעת מרן, אסור רק לדבר. אבל הגרא אומר בביור הגרא, שיות שכתוב בספר יהושע, והגית בו יומם ולילה, שהמצווה זה לחשוב בדברי תורה, אז לכן גם אסור לאחר לפני ברכת התורה. אז היות שלפי דעתו ושיטתו הוא עבר עבירה, נשכח ממנו הכל. זהו היה עצוף. נשכח ממנו הכל מיד. מיד הוא נענש, צדיקים, הקדוש ברוך הוא נותן להם עונש מיד. אחרי איזה זמן, פעם ראו אותו בשמחה, הוא בא, אמר, ברוך השם, כמו שאני יודע למה זה נעלם ממני, אני יודע גם למה זה חזר לי, הוא קיבל את כל הפירושים. וכך היה כל לילה ולילה, כל לילה ולילה. צדיקים, זה נקרא הנשמה עולית. רבנו חיים ויטל כותב שפעם ביום הוא ראה את רבנו אריזל מנמנם ישן נח בצהריים. הוא ראה את הפה שלו מתוך שינה ככה שפתיים זזות. אז שהוא קם הוא שאל את אריזל מה היה, שהוא ראה אותו פתאום שהוא ישן והפה שלו ככה כמו מדבר. אז הוא אמר ש הנשמה שלו עלתה לשמיים. הוא אמר, אם אני אגיד לך רק מה למדתי עכשיו, בזמן הזה של השינה עכשיו, לא תספיקו לכתוב את זה 80 שנה. 80 שנה לא תספיקו. מה הפירוש? מה הפירוש? באותה מידה, מה הפירוש מה שאמר הגרא, שהוא למד יותר מ-2,000 פירושים, אתם יודעים מה זה? על 3 מילים, עלו זה בנגב. ויותר מזה, הגרא אומר שכל המציאות של שינה שהקדוש ברוך הוא ברא, אני יודע, אתם יכולים לשאול, עובדה, גם חתולים ישנים, גם סוסים ישנים, זה כבר מהאלם, גם גויים ישנים, זה ההסתר, זה ההסתר, כדי שיוכלו להגיד שהכל מקרה, אז הקדוש ברוך הוא צריך לעשות הכל בצורה כזאת, אבל יש ייעוד מסוים, אז בשביל מה הייעוד הזה? מה זה 2,000 פירושים? אז זה דברים שאפשר להסביר את זה שוב. כל דבר שמתחדש בטכנולוגיה, תדעו לכם, כל דבר שמתחדש בטכנולוגיה, זה בא בשביל להאיר לנו איזה פינה באמונה. זה הכל. כל דבר שנמצא, שהכל ברא לכבודו. כל דבר שבאדם לומד, או שהוא רואה, או שמתחדש בעולם, תדעו לכם, זה רק למען כבוד השם. כל הנברא לשמי ולכבודי, בראתי ויצרתי ועשיתי. כל הבריאה זה רק לכבוד השם. אז אני אגיד לכם מה אני מבין. תראו, אם אתם לוקחים קלדנית הכי הכי זריזה, ממקלידה יכולה להקליד לא יודע כמה, נגיד עמוד לדקה, נגיד 60 עמודים בשעה. היא לא יכולה יותר. יש גבול.
בוא עכשיו נעשה הפוך. עכשיו אני אתן למישהו קלטת לשמוע. יש מספר מסוים של קולות שאתה יכול לשמוע בשנייה. לפעמים לוקחים קלטת, עושים את זה מהירות כפולה. אתה עוד יכול לשמוע. אם אתה מריץ קלטת, אף אחד לא מבין אף קול. כלומר, הקולות הם מדי מהירים מהכושר של האוזן לשמוע. אתה לא יכול לשמוע. כן, יש קצב של כמה אתה יכול לדבר, יש קצב כמה אתה יכול לשמוע, יש קצב כמה אתה יכול להקליט. אבל עכשיו אני אשאל אתכם, כשאני מחבר מחשב למחשב, אתה יכול בשעה אחד להעביר כמה ג'יגות, וואי וואי. אתה יכול להעביר את כל הספרייה הלאומית. אתה מעביר מדיסק לדיסק. זה מהירויות לא יאמנו, שכל הזמן זה גודל. זה הפירוש. כשבן אדם לומד כאן, יש לו קצב. אי אפשר ללמד אותו יותר מהר ממה שהאוזן שומעת. אי אפשר. גם אם נשים לו טייפ על פי שלוש, הוא לא יבין. כשאתה מלמד כאן, אתה לא יכול יותר מה שהקצב שלך לדבר. אני לא יכול לדבר יותר מהר. עוד, אני יכול לדבר פי שתיים, בסדר, אבל לא פי חמש. כשאתה לומד כאן, אתה לא יכול בקצב יותר מהר מה שהעין קורה. אם עכשיו אני אתלטל לפים ככה, אני לא, לא יכול לקרוא. העין לא, לא קולטת. אז יש אדם קורא מהר, יש אחד יותר מהר, יש אחד פי שלוש. יש אילויים הכי הכי גדולים, שהם כמו סקאנר, מצלמים. היה אחד, קראו לו רב ישוע לב דיסקין, הוא נפטר לפני 100 שנה בערך, היה רב של בריסק, ואחרי זה בא לירושלים. שמתי שרב נפטר, אז הרב של בריסק באותה תקופה, היה רב חיים בריסק. רב חיים בריסק הזמין בן אדם דרשן, מומחה, מומחה, שיעשה מספד. פעם זה לא היה כמו היום. היום, מה נגיד לכם? כל אחד מספיד. נפטר בן אדם, 5-6 עושים מספדים. כל אחד צריך להסתיר. זה לא היה, היה מקצועים. היה בעיניים שהיה מספיד, וכל הקהל היה בוכה, מה זה בוכה? הוא יודע, כולם היו בוכים, יודע לעורר את הרגשות. זה מקצועי. הוא הזמין אחד רב מפורסם, לבוא לספיד. זכב והוא שאל את רב חיים, איך אני אגדיר את רב ישוע לב דיסקין? הגאון, הצדיק, מה, לא הכרתי אותו, מה, איך אני אכנה אותו? אמרנו, במקום שנגמרים כל התוארים, שם מתחיל השם שלו. איפה שנגמר התוארים. הוא בכלל תיארו אותו שלא ילוד אישה. אני כבר לא מדבר על צדקותו ופרישותו. המדהים. רק לפני שבוע ראיתי אחד שזכה ללמוד אצלו, כאן בירושלים, והוא מתאר שהיו לומדים איזו סוגיה, הוא היה אומר, תקריאו את הגמרא, הוא היה הולך בחדר, הלוך וחזור, והיה נכנס לאיזו סוגיה, והיה קשה לו, והוא אומר, עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, והוא לא היה יכול להבין, עד שממש היה מתחיל לפקוד, הוא הולך להתפלל, ואחרי זה נהיה לו אור. זה היה... הוא היה סקאנר, שלא ראו גאון כזה בכלל. הוא פעם אישה הביאה לו מכתב. שם, סקאנר, צרות, צרות. הביאה לו ככה, 8-9-10 עמודי פוליו גדולים, כתב יד. לא היה מוכנות כתיבה. המישהו עליהם לקח את הדפים ככה, ככה, ככה. אמר לו, בסדר, נראה מה אפשר לעשות. אמר לו, רבי, זה לקח לי כמה שבועות לכתוב את זה, אתה לא, אתה מזלזל בי, אתה לא מתייחס לבקשה שלי, תקרא לפחות מה כתבתי. אני כמה שבועות התאמצתי שכתבתי את כל המסיעת האיסורים שלי, כל ההיסטוריה הקשה והעצובה שלי, ואתה ככה שם לי דפים. אמר לה, גברת, אני קראתי כל מילה וקולות, את רוצה, אני אגיד לך עכשיו כמה מילים, כמה אותיות יש שם. לא רק את התוכן. כמה מילים וכמה אותיות.
רבי שוע לייב היה רואה עץ. מתקל על עץ, אומר כמה עלים יש בו. אז רצו לבדוק, אולי סתם מרביץ, 5,933, אתה רוצה לתפור אותה. נו. הלך בן אדם בלי שורה, הוריד 5 עלים, שאלתו כמה יש עכשיו. תקל, אמר 5 עלים פחות. טוב, אז כמה יש אחד כזה? אחד ב-20 דורות, אני יותר. אבל גם הוא מוגבל. גם הוא צריך לדפדף את הדף, וזהו, מה? בשינה זה נעשה ממחשב למחשב. זאת אומרת, אנחנו עוקפים את ה... קוראים לזה צוואר הבקבוק. תנועה זורמת. אם כאן היו 6 נתיבים בכביש, ופתאום נהיים 2 נתיבים, יהיה פקח תנועה תמיד, פרוט מה שאמצע הלילה אולי. כי אתה דוחס לצוואר בקבוק, זה לא יעבור. לנו יש צווארי בקבוק. המוח יכול לקלוט, או-הו. המחשב הכי גדול שיש היום, עוד לא מגיע לכושר של המוח האנושי, אתם יודעים? יש שם מחשבים מאוד כבדים. אבל הצוואר הבקבוק זה האוזניים. הצוואר הבקבוק זה העיניים. הצוואר הבקבוק זה הפה. כי אלה חומר. אז בשינה אתה עוקף את זה. זה הפירוס. בשינה מתחברים כמו מחשב למחשב. יש איזון ישיר. זה מה שפירוש. שמה שבן אדם לומד בלילה, בלילה אחד, בן אדם לא יכול ללמוד ב1,000 שנים. בדיוק תעשו את האנלוגיה. זה הפירוש. זה מה שאומר הגר"א כאן. הלך חכם, הגר"א, בגודל הענבה שלו, אומר, כל חכם וצדיק עולה בכל לילה ולומד שם. זה לא אני רק, מה? לא יכול להיות שרק אני. רק אני. כל חכם וצדיק עולה שם. עולה. זה נקרא במטיפתא דלמעלה. יש צדיקים יותר גדולים, שהם אפילו יכולים לעשות את זה ביום. ועוד יותר גדולים, שיכולים לעשות את זה אפילו בהקיץ. את השמות של נביאים, של... נכון יבן הקן, אבות העולם. אבל הפירוש הוא, שוב, אז זה בכלל צורת לימוד אחרת. זה לא צורת לימוד בקצב של החסמים, של הכלים הביולוגיים, של האוזן, של העין. לא, לא. זה מתחבר ישירות לשירות. ובשביל זה כותב הגר"א, נוצרה בכלל השינה בעולם. אז תראו מה זה פילי פלאות. הקדוש ברוך הוא יצר שמיליארדים של אנשים ועשרות מיליארדים של חיות בעולם ישנות. בשביל מה? בשביל צדיק אחד, זה רשת הסווה. בשביל צדיק אחד, שילמד בלילה, תעלה את שם שם. כבר כתב הרמב״ם בהקדמה לסתר זרעים. תראו את זה פעם, למדנו את זה פעם באריכות רבה. כל העולם נברא בשביל האדם השלם. ובשביל מה כל האנשים כל כך הרבה? אומר לשרת אותו. כי אם הוא יתארך לעשות הכל, לתפור נעליים, לטחון, לחרוש, לזרוע, אם הם מתו שלח, לא יספיקו לו, כותב הרמב״ם בקדמה לסדר זרעים. אז כולם נבראו לעזור לאיש איש השלם. אומר הרמב״ם, יכול להיות שיש אחד בדור, או אחד בכמה דורות כאלה. ולמרות זאת, ככה זה. ככה זה. נבראה הבריאה שלמה של מיליארדים של כוכבים וגלקסיות וכדור הארץ כזה פצפון שלא רואים אותו בכלל מהחלל ובתוכו אפילו תדעו לכם אם יקחו היום מישהו עשה חשבון את כל האנשים ביחד שכל הכדור הארץ ויחבור אותם יהיה קובייה של 2 קילומטר או 2 קילומטר. מה זה? כל הבני אדם. מה זה כלום? יש איש אחד. על זה כתוב, וצדיק יסוד עולם. אפילו צדיק אחד. וצדיק יסוד עולם. הוא חזל, אפילו איש אחד. והרמב״ם ביאר את זה בעריכות, מקדמה לסדר זרעים.